את תחילת מדיניות החיסולים של ישראל אפשר לקבוע ב-1972. רצח י"א הספורטאים במינכן הוביל למבצע זעם האל. על פי מקורות חוץ חוסלו בתוך תקופה קצרה 7 מתוך 12 המנהיגים הבכירים של ספטמבר השחור. שיטת החיסול, מעטפות נפץ, הפעלת מטענים בבקרה מרחוק וירי באקדחים מטווח קרוב. בתוך כמה שנים חוסלו באירופה ולבנון 8 מבכירי הארגון, במה שהביא להפסקת פעילותו. עלי חסן סלמה, מפקד פעולת מינכן, הנסיך האדום בפי המוסד ואחרון המנהיגים המבצעיים של ספטמבר השחור, חוסל. אז מדובר על ארגונים הרבה יותר קטנים, הרבה פחות עוצמתיים. אנחנו לא מדברים על ארגונים בממדים של היום. ובאמת, פגיעה בכמה דמויות מאוד משמעותיות יכלה להוציא ארגון כזה מהמשחק. אשף מבקש לקבור את אבו ג'יאד ברבת עמון ולקיים שם הלוויה בהשתתפות המונים. ההצלחה של מבצע זעם האל פתחה לישראל את התיאבון. ב-1988 הגיע החיסול הראשון של איש אשף, אבו ג'יהד, ראש הזרוע הצבאית וסגנו של ערפאת, חוסל במבצע צבאי נועז שכלל פשיטה ימית ופעולת קומנדו אי שם בתוניס. I came running and I found 5 armed men and I found my dad swimming in his blood. 3 שנים אחר כך, גם ארגון חיזבאללה עשה היכרות עם מדיניות החיסולים של ישראל. מותו של מוסאווי הוא מכה מוחצת לארגון החיזבאללה ולמפעיליו, ואנשיו כבר הודיעו כי יבקשו לנקום את דמו. זה כבר קרה בשיטה המוכרת לנו כיום. מטוסי קרב תקפו את השיירה של מזכ"ל חיזבאללה, אבס מוסאווי, והרגו אותו. את מקומו תפס חסן נסראללה. יודעים שנסראללה החליף את מוסאווי וכנראה הביא את חיזבאללה למקום שאני לא בטוח שמוסאווי, אנחנו לא יודעים אם מוסאווי היה מצליח. קשה מאוד לשפוט את זה בראי ההיסטוריה, כאילו אם מוסאווי היה נשאר, אם זה היה יותר טוב למדינת ישראל או פחות טוב למדינת ישראל. ב-1995 הזרוע של ישראל הגיע עד למלטה. רמדאן עבדאללה שלח הוא המנהיג החדש של הג'יהאד האיסלאמי במקומו של פתחי שקאקי שנרצח שלשום במלטה. הפעם זה היה פתחי שקאקי, מנהיג הג'יהאד האיסלאמי, שנפרד מהעולם לאחר ששני מתנגשים רכובים על אופנוע ירו בו באמצע הרחוב. אחד מהם חבוש בחוב הצמר, התקרב לשקאקי, ומטווח קצר ירה 5 כדורים בפניו. תחילת שנות ה-2000 היו סיאו של עידן החיסולים. אחד מהם סיבך אותנו במיוחד. לו היינו יודעים שזאת תהיה התוצאה, היינו נמנעים מהפעולה הזאת, כך אמרו היום בצהל כשהתבררו ממדי ההרס בעזה. סלח שחאדה, ראש הזרוע הצבאית של חמאס, נהרג בהפצצה של חיל האוויר יחד עם עוד 14 אזרחים, בהם 11 ילדים. אנחנו לא ציפינו לתוצאות האלה, וצר לנו על כך שנפגעו אזרחים. זה גרר ביקורת בינלאומית קשה, תביעות משפטיות נגד בכירים ישראלים, וגם את מכתב הטייסים המפורסם, ובו איום בסרבנות. ככל שהנזק הפוטנציאלי של אותה מטרה, אותה דמות, הוא יותר גדול, אז אתה צריך להיות מוכן לשלם בנזק אגבי יותר גדול, גם אם תהיה כלפיך ביקורת. אחרת, מה תפקידה של המדינה? 3 טילים שנורו ממסוק ישראלי חיסלו הבוקר את מנהיג החמאס השייח אחמד יאסין. למרות הביקורת, ישראל המשיכה במדיניות, וב-2004 הלכה הכי רחוק שאפשר עם חיסולו של מייסד חמאס אחמד יאסין. בתוך דקות אחדות נאורו כל הרמקולים במסגדים, ים של אדם בחוץ וקריאות לנקמה. Now we are saying to those, to the murderers, to the terrorists, the war is opened. יאסין חוסל באמצעות טילים ממסוקי קרב לאחר שיצא מתפילה במסגד ברצועת עזה. בדיוק באותה הדרך חוסל חודש לאחר מכן יורשו עבדל עזיז ארנטיסי. אחרי החיסולים האלה הגיעו למסקנה שהם לא באיזשהו מקום לא מספיק יעילים ולא תורמים להתקדמות מודיעינית כזאת או אחרת, והם נשארים בחזקת נקם, בחזקת חיסול חשבונות, ולא כתרומה למאמץ המודיעיני. אמש ב-10:45 לערך רעדו הבניינים והתנפצו זגוגיות ברוב המגורים סוסה בלב דמשק. 4 שנים אחר כך חיזבאללה מאבד עוד מנהיג חשוב, עימאד מורניה. הפעם זה קרה על אדמת סוריה, בבירה דמשק, באמצעות מטען נפץ שהוטמן במכונית, פעולה שיוחסה למוסד ול-CIA האמריקני. ארגוני המודיעין שלנו משתפים פעולה מצוינת עם ארגוני המודיעין המערבים,
בין היתר, בגלל העובדה שבאותם ארגוני ביון ומודיעין, מבינים את הערך הגבוה שיש ליכולות שלנו ומה אנחנו יכולים להביא לשולחן. בשנים האחרונות יוחסו לישראל שני חיסולים במדינות מוסלמיות רחוקות, של אל מבחוך בדובאי, שקצת התפקשש, ושל המדען פאדי אל בצ' במלזיה. שני מתנגשים רכובים על אופנוע BMW, עורבים לו כאן, וכשהוא מגיע ממש לנקודה הזאת, הם מתקרבים ופותחים עליו באש תופת, יורים כליים, עדיין ניתן לראות את חורי הכדורים בקיר. כל המקרים האלה ממחישים עד כמה מגוונת ומשוכללת היכולת של ישראל לבצע חיסולים כמעט בכל מקום בעולם, ובהתאם לתנאים. השאלה הבלתי נמנעת היא האם הפעם, מעבר לתאוות הנקם והצדק, תהיה לכך גם השפעה ממשית על מה שיקרה כאן בעתיד.